בוקר טוב, זה מלך אריאל מלמחו בדוד. אני מדבר על המלך ואהוב המלך היום. הגאון של וילנה אומר באבן שלמה פרק גאולה שבן דוד בא, לא בא, משיח בן דוד לא בא עד שמוכים את אהוב המלך, והם מאופיינים על ידי לשון הרע. וכמובן אהוב המלך דיברו הרבה לשון עליי, במיוחד אמרו שלי חולי נפש, השפזו אותי הרבה פעמים בעיתונים, כפר שור והרצוג, ובזמן האחרון היו כמה המלכים בביתר, שנקרא דני ג'י, עובד סוציאלי מפעל שעה 33, אורי כהן והרשל שעובד בחנות לאוכל בריא. הם מוצאים שם רע עליי, אומרים שחולי נפש זה המלכים, שם גילה לי את זה. ומשיך לא בא עד שמוכים את ערב המלך. עוד דברים של מלך מופיין על ידי, אבל זה כמו שיודעים ברש"י, כף ח' דברים שמתאמים את ישראל, תורים של ישראל עם משכב זכר, ולומדים מרב נחמן של ברסלב על פורים, שהמלך עושה פגע המשפט, מעוותים את הצדק. אז הם בקיצור, אם מתאמים את העולם משכב זכר, פוגמים את המשפט ומוצאים שם רע לאנשים, הם הורסים את העולם, הורסים את החיים של אנשים, עושים מלשב וכבשף ותאוות ממון, הם גזר רע. ויש יהודים כאלו ומדברים נגדי, משיח בן דוד, ואני לא יכול לעלות לכיסא עד שמוכים אותם. וגם שכתוב בדברים כף, דברים צדיק ח', שבן דוד לא בא עד שנכלה המלכות הזולה מישראל. מלכות הזולה זה השלטון של אהוב, שמנהיגים זה אהוב המלך. אז לא יהיה שלום בישראל, אבל לא יהיה פריאה ובריאה כלכלית וחברתית ורוחנית עד שיהיה מלך ישראל, וזה לא יהיה עד שמלכים את אהוב המלך ונכלה המלכות הזולה של ישראל. שנזכר בדומנו לעשות את זה, כל השוטרים ושופטים הטובים בישראל, תדאג לכך ותעלו אותי למלך ישראל וכל יהיה בסדר, יש שלום אז, אך ורק יש שלום, כמו שבסרטון שלי אומר, רק יש שלום ישראל כאשר אני מלך ישראל. ואז עכשיו מה שעומד בין זה וזה, זה הלושן הרע של המלך ומחיית המלך, ששלטון של רב רב נכלה. שנזכר ביומנו לעשות את זה היום, ויהיה כל טוב ושלום בישראל וכל העולם, ונכנס לביאת המשיח וימי המשיח בזמננו. בהצלחה.